ההמלצות הכי שוות מביוטיקר לא ממומן. טוב, אז כמובן שאני לוקחת סל ונתחיל. הגעתי לסניף בזאר. דבר ראשון, המסכות בד האלה לפנים 3 שקלים. רציתי לשאול אתכם אם מישהי ניסתה ואם לקחת ולנסות, זה קצת הרתיע אותי. דבר שני, הבוסם הזה, חיקוי של נועה קירל 1990, האמת ריח נדיר. למי שיש יום הולדת בקרוב, כתר, לדעתי זה מושלם, ממש מקפיץ את הלוק, וגם יש מלא קשתות, קשת פנינים, קשת כזאתי. קיצור, מלא קשתות. אני כמובן לקחתי לנסות. פתאום פה קלטתי שמישהי שכחה את האיירפוד שלה, אז אני משתתפת בצערך, מאמי, ולקחתי גם תרסיס כזה של מים. זה רעיון מושלם לתלמידות, מסרק קטן לתיק, ולקחתי פף כזה של פודרה עם נצנצים, אני אנסה ועדכן, כזה עיפרון לגבות, שהוא גם נראה לי מושלם, מצייר נדיר, מספריים כאלה קטנות לגבות, הכל באמת במחיר בדיחה, פינצטה מושלמת, הכפפות האלה למקלחת, לאמבטיה, לקרצף אתכן טוב, 2.5 שקלים, זה פשע לא לקנות. לקחתי גם כזה מגבת להסרת טיפור רב פעמית, אני אנסה ועדכן 8.90. מי שגרה לבד זה גם פתרון מושלם, מלא מברשות שיניים כמו חד פעמיות כאלה, אם ישנים אצלכם, סכיני גילוח חד פעמיים, גם הכל במחירי בדיחה. את הטינט הזה שלהם גם ניסיתי את מספר 04, הוא נראה ממש טוב, אז גם אני אנסה ועדכן. וזהו, הגעתי לקופה ותנחשו, כל הקנייה הזאת יצא לי 100 שקלים חברות.